אנחנו בזום, אתם כבר יותר משתכללים, אפשר להיכנס, אפשר להעיר, אני כרגע משתיק את כולם, כדי שנתחיל בשקט, כל מי שמעוניין לשאול, להעיר, להקשות, להוסיף, מוזמן לפתוח את המיקרופון שלו ולהשתתף איתנו באופן אקטיבי בלימוד. אני רוצה להחזיר אותנו לרגע לאיפה שהיינו בשיעור שעבר, להיזכר במה היינו ולהתקדם מפה הלאה בנבואות חגי וזכריה. אנחנו בעצם היום בחלק השני של נבואות עידוד בניין הבית השני. ראינו בספר עזרא, בפרק ה', ואני מראה כאן את הפסוקים שראינו בתחילת שיעור שעבר. וינבא חגי הנביא וזכריה בן עידו הנביאים על היהודים אשר ביהודה וירושלים בשם אלוקי ישראל אליהם, זה תרגום מארמית, ואז קמו זרובבל בן שלתיאל ויהושע בן יהוצדק והחלו לבנות. ושאלנו מה זאת אומרת אז קמו, מה היה? אז אמרנו לא נבנה הבית כי היו הפרעות של אויבים, ומה שהיה, מה שקרה פה, שאז בעקבות הנבואות של חגי וזכריה החלו לבנות. ופה נכנסת בעצם סדרת הנבואות. וסדרת הנבואות של חגי וזכריה מקבילות לסיפור. כשם שיש לנו סיפורים במלכים ונבואות מקבילות בישעיהו וירמיהו ויחזקאל, ואפשר ממש לאתר ולומר, הפרק הספציפי הזה בישעיהו הוא נבואה שנאמרה בזמן של הפרק המסוים הזה במלכים. גם לגבי חגי וזכריה, יש לנו את הדבר הזה, אלא שחגי וזכריה הרבה יותר מסודרים. חגי וזכריה נותנים לנו תאריכים לכל נבואה ונבואה. אפשר למקם אותה במדויק. בנוגע למשל לירמיהו, זה מאוד מסובך. יש הרבה נבואות בירמיהו, שנחלקו ראשונים ואחרונים ורבנים וחוקרים. האם הנבואה הזו נאמרה בימי יושיהו, או צדקיהו, או יויקים, או יויכין? מתי בדיוק הנבואה נאמרה? וצריך לעשות את זה על פי התוכן, אבל חגי וזכריה כותבים תאריכים באופן מסודר. אז אנחנו בשבוע שעבר ראינו את השאלה המרכזית הזאת, מדוע לא נבנה הבית. ראינו את התשובה של ספר עזרא, הפרעות אויבים. ראינו את התשובות הרבות של חגי, שמדבר כך שיש עוני שמעכב את העם, והעם עסוק בבתיהם. אבל מעבר לבעיות הטכניות יש אמירות יותר אידיאולוגיות. האם זה בכלל הבית הרצוי, כזה בית קטן ופשוט? האם השם איתנו, האם זו שאלה מאוד מרכזית בתחילת בית שני, בתחושה שבקושי יש נבואה, ואין רוח הקודש, ונשרת שכינה בבית המקדש, אולי השם בכלל לא איתנו? צריך להתמודד עם זה. אמירה אידיאולוגית שלא עת בו בית השם להיבנות, לא הגיע הזמן לבנות. אנחנו מחכים לניסים מן השמיים, ובא הנביא ואומר, רבותיי, הקדוש ברוך הוא יעזור, אבל זה לא ניסים מן השמיים, זו עבודה של האנשים. האנשים צריכים לעבוד קשה לבנות את הבית, ותהיה סייעתא דשמיא. אבל לא הניסים שאתם משום מה מצפים להם, ומניחים שמבחינה דתית, ללא ניסים אין בית. טעות הוא אומר להם. זה הנושא המרכזי שלנו בשבוע שעבר. אנחנו ממשיכים היום בנבואות. כאן בפנינו טבלת הנבואות כפי שראינו בשבוע שעבר, ובואו נראה את מה שראינו. שלוש נבואות סימנו וי. לא שהן מצינו את הכל, אבל למדנו שלוש נבואות. הנבואה הראשונה של חגי באלף באלול, שהוא בעצם רוצה לשבור את מעגל הקסם, שלעם אין כסף, הם עניים, אז הם לא בונים. אבל ככל שהם לא בונים, הקדוש ברוך הוא מעניש אותם בעוני, מכיוון שהם יהיו עניים עוד יותר, אז ברור שהם לא יבנו. אם הם לא בונים, אז הם יאנשו, וכו וכו. הוא בא לשבור את מעגל הקסם, אז הם לא רבותיי, זהו, מתחילים לבנות, השם יעזור גם בהיבט הכלכלי. זה פרק א', של חגי, א' באלול, כ"ד באלול, תוך זמן קצר מאוד, נבואה נוספת של חגי, שבה אנחנו רואים שהעם כבר מתארגן לבנייה. העם כבר מקשיב לדבר הנביא, הופתענו לטובה ביחס לדורות קודמים, שהעם מאוד מאוד מקשיב לדבר הנביא, ומתארגן לבנייה. כ"ד באלול התחילו לבנות, ואז הגיע כ"א בתשרי, הושענא רבה, נבואה נוספת, חזק זרובבל, חזק יהושע בן יהוצדק, וחזק עולם הארץ, אז קראתי לזה פה, חזק חזק ונתחזק, וגדול יהיה כבוד הבית הזה האחרון מן הראשון. למה בהושענא רבה יש צורך בנבואה נוספת? אם בכ"ד באלול
השם איתנו, והשם מעורר אותנו, ומתחילים לבנות, למה צריך כמה שבועות לאחר מכן נבואת עידוד נוספת? אין בו שענרה בשום תוכחה, שמשהו לא בסדר, אלא עידוד נוסף. וכמה עוד יכול להיות שהעידוד הזה נחוץ? כיוון שבתקופת החגים לא היו ימי בנייה. אם אנחנו חושבים לכך שבכ"ד באלול הם מתעוררים לבנייה, שבוע אחרי זה ראש השנה, 10 ימים אחרי זה יום כיפור, גם אגב יום כיפור זה לא זמן לבנייה, כמה ימים אחרי מגיע סוכות. בעצם זמן הבנייה מכ"ד אלול ועד כ"א בתשרי היה ימים ספורים. מיד אחרי הושענא רבה מגיע שמחת תורה שלנו, בלשון התנ"ך שמיני עצרת, ויום אחרי זה מתחיל לבנות. אז עכשיו מגיעה נבואה נוספת לעידוד נוסף, לפני הכניסה הממשית לבנייה של אחרי החגים. דוחים את הכל לאחרי החגים, אז עכשיו אוטוטו אחרי החגים, עידוד נוסף. א' בחשוון, נבואה של זכריה. כ"ד בכסלו, שתי נבואות של חגי. ואני רוצה להיכנס עכשיו לנבואות של א' בחשוון, שתי הנבואות של כ"ד בכסלו, ולראות את דברי חגי וזכריה בימים האלו שבהם הבנייה כבר מתבצעת. וזה בעצם המקום שאנחנו הולכים אליו היום, לראות את הנבואות בזמן שהבנייה מתבצעת. אם כי כרגע זה בעיקר, כמו כל בנייה, כתיבת תוכניות, ריכוז פועלים, ריכוז חומרים, הבנייה עצמה נראה מתי היא בפועל, באיזה יום בדיוק מתחילה, אבל ריכוז החומרים, הוצאת המכרזים או כל מה שצריך, זה מתבצע בחודשים חשוון וכסלו. אז אבא וניגש לנבואת זכריה. בנבואת זכריה יש בה משהו מפתיע, כי זו נבואת תוכחה. אם עד עכשיו ראינו נבואות של תוכחה בהתחלה, של חגי, למה אתם לא בונים, אבל אחרי זה עידוד, כי העם נכנס לבנייה, פתאום יש נבואת תוכחה. דברי זכריה, פרק א', פסוק א'. בחודש השמיני, בשנת 2 לדריווש, היה דבר השם אל זכריה בן ברכיה בן עידו הנביא לאמור. חודש השמיני, חודש חשוון, שנת 2 לדריווש, זו השנה שבה אנחנו נמצאים גם בחגי, גם בתחילת זכריה, גם בעזרה פרק ה'. השם פונה אל זכריה. קצף השם על אבותיכם, קצף. ואמרת עליהם, הוא אמר השם צבאות, שובו אליי, נאום השם צבאות, ואשוב עליכם, אמר השם צבאות. יש כאן חזרה 3 פעמים בפסוק הזה, על אמר ונאום השם צבאות. דיברנו כבר על הצורך הזה, לחזק את העם שהשם איתם. זו תחושה שלא קיימת באופן טבעי, במציאות החדשה של בית שני, הם לא רואים את מה שהיה בבית ראשון, את השראת השכינה, צריך לחזק אותם. ומה אומר להם הנביא? השם קצף על אבותיכם אז, בימי בית ראשון וחבית בית המקדש. ועכשיו, שובו אליי ואשוב עליכם. פסוק ד' ממשיך בתוכך, אל תהיו כאבותיכם. אשר קראו עליהם הנביאים הראשונים לאמור, כה אמר שם צבאות, שובו נא מדרכיכם הרעים ועליכם הרעים. ולא שמעו, ולא הקשיבו אליי נאום השם. אז אבותיכם לא הקשיבו, ואתם אל תהיו כמוהם. אבותיכם, אייהם. והנביאים הלעולם יחיו? אבותיכם כבר עבדו מן העולם. גם הנביאים לא יחיו לעולם, נביאי בית ראשון, ירמיהו ויחזקאל. אך דבריי וחוקיי שציוויתי את עבדיי הנביאים, הלא השיגו אבותיכם. ומה שאני אמרתי, התקיים. זה השיג את אבותיכם. אמרתי שתהיה גלות והייתה גלות, אמרתי שתהיה שיבה והנה יש שיבה. אתם רואים שדבר השם מתקיים ביד נביאיו. וישובו ויאמרו, כאשר זמם השם צבאות לעשות לנו כדרכינו וכמעל עלינו, כן עשה איתנו. סוף פסוק ו' דורש הסבר. כל הפרשנים שראיתי מסבירים את זה בדרך אחת, חוץ מפרשן אחד שאני רוצה ללכת איתו. כל הפרשנים באים ואומרים שסוף פסוק ו' ממשיך לתאר את מה שהיה אצל אבותיכם. שאבותיכם וישובו ויאמרו, כאשר זמם השם צבאות לעשות לנו כדרכינו וכמעל עלינו, כן עשה איתנו. אבותיכם התוודו, הם הבינו שדבר השם יקום.
אם ככה דבר, זה א' סותר את פסוק ד', כי בפסוק ד' כתוב, כה אמר השם צבאות שוב עלה מדרכם הרים לכם הרעים, ולא שמעו ולא הקשיבו אליי. אבל זה גם סותר את מה שהיה בהיסטוריה, במציאות, הם לא חוזרו בתשובה, והם נהם תשובה מוגלו. אז איך אפשר לומר שמה שאמרו הנביאים הקודמים לאבותיכם התרחש, לאבותיכם שאבו ואמרו, אכן, מה שהשם אמר קרה. אבן עזרא כותב, וישוב ויאמרו, אבותיכם, אחרי שהם הוגלו, אחרי שהם הוגלו, הם חזרו בתשובה, ואתם תחזרו בתשובה לפני שאתם נענשים. זו בהחלט אפשרות. אבל דעת מקרא מביא עוד הצעה, שאני חושב שיש בה אופציה מצוינת כאן. ומה אומר דעת מקרא? הוא אומר, וישוב ויאמרו צריך לקרוא בנפרד. וישוב ויאמרו, זה לא אבותיכם בדורות הקודמים. זה אנשים שעומדים מול זכריה. האנשים שעומדים מול זכריה, הם שבו ואמרו, כאשר זמם השם לעשות לנו, כדרכם לחלנו, כן עשה איתנו. למה הם איתנו לשון רבים? זה עם עם ישראל. השם עשה עם עם ישראל את מה שהוא אמר, לא איתנו אישית. אנחנו כבר נולדנו בארץ ישראל, או נולדנו בגולה ועלינו ארצה. אבל מה שהשם אמר אכן נעשה עם עם ישראל. והדור הנוכחי הוא זה ששב בתשובה. זכריה אמר, שובו אליי, נאום השם צבאות, ואשוב עליכם, ואז וישובו, ויאמרו, כאשר זה מה משם צבאות, כן נעשה איתם. אם כך הדבר, זה מתחבר מאוד למה שראינו בחגי. גם בחגי ראינו שהנביא אומר והעם מבצע. ראינו אצל חגי בפרק א', וישמע זרובבל, וכל השם אלוהיהם, ואתי פה בצד את הפסוקים, ויראו מפני השם, ויבואו ויעשו מלאכה בבית השם. זה דור שמקשיב לדברי הנביאים. אז גם בחגי, ויבואו ויעשו בעקבות דבר השם, וגם כאן, וישובו ויאמרו, אנחנו מקבלים את דבר השם, זה נכון, ואנחנו פועלים על פי צו הנביא. אז מה זה כמעללינו? אז דרכנו ומעללינו זה, קודם כל, משה, יכול להיות שלכן, איך הפרשנים כותבים, זה חייב את הדור שחטא. אבל אני חושב שהכוונה היא לשון רבים, במובן של עם ישראל, כדרכנו של עם ישראל. הדבר הזה עולה גם בתפילות אחרות, יש הרבה הרבה תפילות בספרי עזרא ונחמיה. בפרקים הבאים, אנחנו עוד לא ראינו אותם, אבל עזרא, כשהוא מתוודה על חטאי עם ישראל, אז יש לו תפילה בפרק ט', אני פותח את זה בתנ"ך רגע, עזרא מתוודה על נישואי תערובת. ומה הוא אומר כשהוא מתוודה? ואומר, אלוקיי, בושתי ונחלמתי להרים אלוקיי פניי אליך. אני בפרק ט' פסוק ו'. כי אבונותינו רבו למעל הראש, ואשמתנו גדלה עד לשמיים. מימי אבותינו אנחנו באשמה גדולה. עד היום הזה. עכשיו, הוא אומר פה לשון רבים שכוללת א', אותו, הוא לא חטא בנישואי תערובת. מה זאת אומרת, אשמתנו גדלה עד לשמיים, זה לא אשמתנו, זה אשמת העם. אז הוא מצרף את עצמו אל העם, אבל הוא גם מצרף את הדורות זה עם זה, מימי אבותינו אנחנו באשמה גדולה. כמו אותה אשמה של אבותינו, שהייתה עבודה זרה, בגלולות ושפיכות דמים של בית ראשון, זה לא מה שקורה בבית שני. בבית שני חטאים בימיו של עזרא זה נישואי תערובת. לא עבודה זרה, לא גילוי עריות ולא שפיכות דמים. אבל בעצם עזרא רואה את כל הדורות כולם כאחד. זה עם ישראל, זו כנסת ישראל. אז כשהוא מדבר על חטאי הדור הזה וחטאי הדורות הקודמים, זה הכל ביחד. אז ככה אני חושב שאפשר להבין גם את הוידוי כאן, כאשר זה מה שצריך לעשות לנו, כדרכנו וכמעללינו כנסה איתנו, זה לא הדור הקודם ששב בתשובה, כי הוא לא שב בתשובה, אלא זה הדור הנוכחי שמתוודה על עוונות עם ישראל לדורותיו. מה שמעניין זה שהביטוי כאשר זמם, מופיע גם באיכה. מצוין. תקרא את הפסוק משם, כן. לא זוכר אותו בעל פה. הוא עשה השם כאשר זמם. יפה. נכון, חשבתי שזה בפניך. אבל כן, אתה זוכר נכון.
עשה שם כשם ביצע אמרתו, לא זוכר בדיוק את הפסוק מדויק, אבל הביטוי כאשר זמם אכן מופיע גם באיכה. ומאוד יכול באמת שזכריה, מתוך ההיכרות עם מגילת איכה, משתמש בכוונה בשפה הזו של מגילת איכה, לחבר את האנשים. עשה השם אשר זמם, ביצע אמרתו אשר ציווה מימי קדם. ארץ ולא חמן. כן, כן. תודה, תודה. אז, אז, אז האמירה הזאת, אני אומר, רוב הפרשנים מבדירים אותה שהדורות הקודמים התוודו, דעת מכאן מביא אפשרות שזה הדור הנוכחי, לעניות הבנתי זה מסתדר שזה הדור הנוכחי, משתי סיבות, א', זה תואם את חגי שהדור הנוכחי אכן מתוודה ואכן חוזר בתשובה, זה גם תואם את האמירה פה, אני אסמן את זה כרגע, יש כאן את האמירה, שובו אליי, סימנתי כרגע על פסוק ג', שובו אליי, ופה, וישובו ויאמרו, מה זה וישובו? שבו, בתשובה, עם ישראל שב אל השם, וישובו ויאמרו, ולכן זה קורה. כך או כך, זכריה פה, באלף בחשוון, שבוע אחרי החזרה לעבודה, בא ומביא רבותיי, אל תהיו כעבודכם, תקשיבו לדברי הנביאים. ומסתבר שהעם מקשיב, וזה מוביל אותנו אל חזרה אל חגי. ואני חוזר כרגע לנבואת חגי, לפרק ב'. אנחנו הגענו בשבוע שעבר עד לעזרא פרק ב' פסוק ת'. לחגי, פרק ב' פסוק ת', אני חוזר כרגע לשם, לפרק ב' פסוק י'. ב-24 לתשיעי, בשנת 2 לדריווש, היה דבר השם אל חגי הנביא לאמור. 24 לתשיעי זה כ"ד בכסלו. דרך אגב, התאריך הזה אומר לכם משהו? כ"ד בכסלו? ערב חנוכה. זה ערב חנוכה. בעד, לא? כ"ה כסלו, הדלקת נר ראשון. כ"ד בכסלו, זה כמה שעות לפני הדלקת נר חנוכה. אבל לא רק כמה שעות, זה כמה... 150 שנה לפני חנוכה? חנוכה עוד לא היה. עוד לא הייתה חנוכה. אז מה האמירה הזאת? בערב חנוכה יש נבואה על מה? על בניין הבית. יש כאן דבר מרתק, שבערב חנוכה, חגי הנביא בא לדבר עם עם ישראל, על בניין בית המקדש. ושנים רבות מאוד אחרי כן, היוונים יתמו את המקדש, והחשמונאים יכבשו מחדש את המקדש, ישחררו אותו מעול זרים, יתארו את המקדש, ובכ"ה בכסלו, החשמונאים יחנכו את בית המקדש מחדש. מה צירוף המקרים הזה? שזה דבר מרתק קודם כל מצד עצמו, אבל מעבר לזה, מי שעמד על זה בעריכות רבה מאוד זה הרב יואל בן נון. והרב יואל בן נון מראה שבמשך כל הדורות אף אחד לא עמד על זה, למעט שניים. רבי יעקב עמדין והשפת אמת. רבי יעקב עמדין והשפת אמת, שניהם עומדים על כך, שיש חיבור מרתק בין התאריך של נבואת חגי בתחילת ימי בית שני, לבין חנוכת הבית באמצע בית שני, החנוכה מחודשת על ידי החשמונאים. בהמשך נדבר על זה קצת, על מה משמעות התאריך הזה. בכל מקרה בתאריך הזה פונה חגי בנבואה נוספת אל העם. וכאן יש נבואה חידתית. משהו פה לא ברור. חגי עורך מבחן לכהנים. בואו נראה את המבחן, ונראה אם הכהנים עמדו במבחן. פסוק י' א', כה אמר השם צבאות, שאל נא את הכהנים תורה לאמור. קדימה, שאל את הכהנים תורה, מבחן הכהנים. הניסה איש בשר קודש בכנף בגדו, ונגע בכנפו אל הלחם, ואל הנזיד, ואל היין, ואל השמן, ואל כל מאכל. היקדש? מה השאלה? אדם לוקח בשר קודש של קורבנות, בכנף בגדו. גם מישהו פה מצייר, אני רק ננקה את הציורים. רגע, אז מי שבטעות מצייר, רק שימו לב, אני יכול לנקות את זה, אני שולט על העניין. בטעות מישהו... שיר בית פה, בסדר. תלמדו איך לעשות את זה, תעבדו עם הנכדים שלכם בזום בימים האלו, אני משתדל לספר להם מדי פעם הנכדים סיפורים
בזום, אז אפשר גם לצייר להם ציורים. נחזור לענייננו. אדם לוקח בשר קודש בכנף בגדו. אנשים היו נוהגים להחזיק בכנף הבגד, הם לבשו ג'לבי ארוכה כזו, בכנף הבגד, קיפלו אותו, שמו דברים בפנים. אדם מחזיק בכנף בגדו בשר קודש של קורבן. והוא נוגע עם כנף הבגד במאכל כלשהו, לחם, נזיד, יין או שמן. היקדש? האם זה נהיה קדוש? זו השאלה. ויענו הכהנים ויאמרו, לא, זה לא מתקדש. עכשיו, למה זה לא מתקדש? לא יודע בדיוק, אבל זאת תשובת הכהנים, זה לא מתקדש, זה לא נהיה קדוש כתוצאה ממגע בקורבן. שאלה שנייה, ויאמר חגי, אם גת מנפש בכל אלה, היתמה, אם אדם תמה, נוגע באיזשהו מאכל, אם המאכל נהיה תמה, ואינו הכהנים ויאמרו, יתמה, כן, נהיה תמאים מזה. אז בעצם שאלה ראשונה הייתה, אם משהו נהיה קדוש ממגע בקודש, התשובה היא לא. אבל האם משהו נהיה תמה ממגע בקודש? התשובה היא כן. אם דבר תמה נוגע בקודש, אם דבר תמה נוגע במאכל כלשהו, המאכל נהיה תמה, התשובה היא כן, הוא נטמע. עכשיו, כאן יש שתי שאלות שבעצם מעלים הפרשנים. אחת היא, האם אלו שאלות הלכתיות בלבד, או שיש כאן איזשהו מסר, רעיון? שאלה שנייה היא, האם הכהנים ענו נכון, או שמה טעו? כלומר, אין כאן ציון, בחגי לא כתוב, 150, 0, אנחנו לא יודעים ישירות מדברי חגי, האם הם ענו נכון. אבל בואו נראה מה חגי אומר להם, ומתוך זה ננסה לראות כאן, שלוש דעות בפרשנים, מה מתרחש כאן. ואין חגי ויאמר, כן העם הזה, וכן הגוי הזה לפניים הוא משם, וכן כל מעשה ידיהם, ואשר יקריבו שם, תמהו. מה האמירה של חגי? מה זה כן העם הזה? העם הוא כמו מה? מה זה וכן הגוי הזה? וכן כל מעשה ידיהם? כלומר, חגי משווה ואומר, שאלתי אתכם שאלה, נתתם לי תשובה, אני משווה את העם הזה ואת הגוי הזה ואת מעשה ידיהם לתשובה שנתתם לי, ואשר יקריבו שם, תמהו. לא ברור בדיוק מה כוונתו, אבל בגדול נראה שהכיוון הוא לא חיובי. אם הוא חותם ואומר, אשר יקריבו שם תמהו, משמע שמשהו לא בסדר בעם. מה לא בסדר? איך זה קשור לשאלות? כדי להבין את זה, אני רוצה רגע לראות את רשי, את הברבנל ואת המלבים. עכשיו, אמרתי, נראה לכם משהו בדומה לשבוע שעבר, כלי מקוון שמאפשר לנו ללמוד תורה בצורה מדהימה. אני משתף איתכם עכשיו את על התורה. שבוע שעבר שיתפתי איתכם את האתר הזה, כדי, ונכנסנו שם לכלי ש, של ניתוח מילים בתוך הפסוקים. פה אני רוצה להשתמש במקראות גדולות. אם נכנסים לאתר שנקרא על התורה, יש לו מקום שנקרא מקראות גדולות. כאן אני נכנס רגע לדף הבית כדי להכניס אתכם. אם תעקישו באינטרנט על התורה, הוא יביא אתכם למקום הזה. אפשר להיכנס כאן לתנך, מקראות גדולות. הנכס תנך מקראות גדולות. הדפדוף הוא מאוד מהיר, מקראות גדולות, נביאים, חגי, פרק ב'. והנה הפרק בפניי. פרק עם רשי. אבל אני יכול לראות לא את רשי, אלא גם פרשן אחר, ואני רוצה לראות את רבי יוסף קרא. או את, הזכרתי את המלבים, שנראה עוד מעט. בהקשה קלה עולה הפרשן החדש. יש עוד אפשרות והיא לראות רק את הפסוקים, אם אני רוצה מבט רחב על פסוקים רבים, כל הפסוקים בפניי. והפרשן נמצא בלשונית האחרית. המלבים, או שוב כמו שאמרתי, זה יכול להיות הברבנל או כל פרשן אחר. אז אני יכול לבחור כאן האם אני רואה רק את הפסוקים, והפרשן הוא בלשונית אחרת, האם לראות אותם זה בצד זה, או אפשרות שלישית היא, ממש מקראות גדולות, לראות כאן פרשן, היא פסוק עם הפירושים עליו. ואני יכול לעבור כאן פסוק-פסוק, ולראות את כל הפירושים על כל פסוק. עכשיו, אני חייב לומר, זה דבר מדהים. פרט אחרון כאן, ואז נחזור ללימוד שלנו. זה מספר הפרשנים שיש על חגי. זה הרבה. אין במקראות גדולות רגיל כל כך הרבה פרשנים על חגי.
אם ניכנס לרגע, וסליחה שאני לא מתאפק, אבל להראות לכם את הדבר המדהים הזה, ניכנס רגע לפרשת השבוע, לספר ויקרא, פרק ו', בסדר? כאן, כמה פרשנים יש פה? יש פה יותר מ-30 פרשנים, כולל מדרשים. יותר מ-30 פרשנים על פרשת השבוע, שנמצאים כאן בפנים. מקראות גדולות רגיל, יש בו 6, 7, 8 פרשנים, לא יותר מזה. אז זה באמת כלי מדהים ללימוד תורה. אני חוזר מהר חזרה לחגי, לפרק ב', ואנחנו בעצם נמצאים כרגע בשאלות שלו, ואנחנו נראה גם מה כותב רשי על זה. רשי, על השאלות, המבחן שנעשה לכהנים, כותב, לא יתמה, נחלקו ברב ושמואל. יש מחלוקת בגמרא, בהסבר הפסוקים. אחד אמר, השתביש כהני. הכהנים השתבשו פה. הם טעו. ובאי מיני הוא רביעי בקודש, ואמרו לו טהור. הוא שאל אותם, האם רביעי לטומאה הוא טהור או טמא, הם ענו טהור וזה לא נכון. ואחד אמר, לא השתביש כהני. חמישי בקודש באי מיני הוא. שני אמר, לא, השאלה הייתה על חמישי בקודש. הם צודקים שהוא טהור. בכל מקרה, רב ושמואל, שאלה שמביא אותם, הגישה שלהם היא גישה מאוד מאוד הלכתית. יש פה שאלה, האם טומאה, רביעי לטומאה, האם הוא מטמא או לא מטמא וכו'. לא ניכנס למה זה רביעי בקודש, חמישי בקודש, שאלות מאוד מאוד מורכבות בטומאה וטהרה. לא ניכנס לזה כרגע. אבל, רגע, תודה, יעקב שלח לנו בצ'אט את הקישור למקראות גדולות של על התורה. אז אם מישהו רוצה יכול ישר להיכנס לשם ולראות דברים גם שם, לזמנו החופשי, להגדיר תורה ולהדירה. חזרה אלינו. רשי רואה את זה במבט מאוד מאוד הלכתי. ומחלוקת האם צדקו או לא צדקו. רשי על הפסוק הבא נוטה לכיוון שהם טעו. ואז הוא אומר לנו בפסוק י' ג', פסוק י' ג', י' ד', פסוק י' ד', כן העם הזה. כמו שאתם טועים בזו, כן אתם טועים בכמה הלכות. כלומר, חגי הנביא מוכיח את הכהנים ואומר להם, שאלתי אתכם הלכה, טעיתם בהלכה. אתם טועים בכמה הלכות, אתם לא מיומנים לבניין המקדש. ממשיך רשי ואומר, ואשר יקריבו שם, אם לא ייתנו ליבם ללמוד, מה אומר פסוק י' ד', ואשר יקריבו שם, תמהו. אז מה האמירה, ואשר יקריבו שם תמהו? זה עלול להיות תמה. אתם רבותיי עוסקים במתח גבוה של חשמל. אי אפשר להיות בית המקדש כשלא שולטים בהלכות. אז על פי רשי, יש כאן ביקורת על הכהנים, שהם לא מספיק מיומנים בהלכות טומאה וטהרה וקדושה, וזאת האמירה, כן העם הזה וכן הגוי הזה, וכן כל מעשה ידיהם, ואשר יקריבו שם תמהו, מה שאתם עושים זה סכנה גדולה של לטמא את המקדש, אם לא ייתנו ליבם ללמוד, כמו שצריך. מה מסביר רשי על, על הפסוק, שאל נא את הכהנים תורה לאמור? מה מטרת האמירה הזו? אני קורא את רשי, שאל נא את הכהנים תורה, שמה שכחו בגלות הלכות קודש וטומאה וטהרה. שמה שכחו. אז זה לפי הקו של הלכות. נכון. רשי בקו הלכתי, מוצק פה, על פי הגמרא, מחלוקת רב ושמואל, יש כאן רצון לוודא שיודעים את ההלכה, ואם זה מתקדמים. אבל הברבנל הולך בכיוון אחר לגמרי. הברבנל וגם המלבים שנראה מיד, שניהם מבינים שיש כאן משל. יש כאן שאלה שהיא בעצם משל, ונמשל. ואני אראה פה הברבנל כדרכו מאוד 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 ארוך, לא נראה את כל דבריו, אבל נראה את דבריו מהנקודה מכאן. והנביא באר הנמשל המכוון אצלו, בשתי השאלות האלה, באומרו, כנגד הראשונה, כן העם הזה וכן הגוי הזה לפני נאום השם. מה זאת אומרת? ורצה בזה מפני שהם, מפני הקורבנות שהיו מקריבים על המזבח שלהם, היו חושבים שאותו בשר קודש שקריבו שם, יקדש ויברך תבואותיהם,
בלחם וביין ובשאר הדברים. ואם מחשבה נפסדת, הבל ואות רוח. ומה אומר אברבנאל? כשהוא שואל אותם, אם אני לוקח בשר קודש ונוגע במשהו, מה קורה איתו? האם הוא נהיה קדוש? בעצם אברבנאל אומר, זה משל, העם חושב, בנינו מזבח, אומנם אין בית מקדש, אבל בנינו מזבח, מקריבים קורבנות. מרגע שהתחלנו להקריב קורבנות, הציפייה היא שהכל יתקדש, שהכל יצליח, שהגידולים החקלאים יסגשגו. מה זאת אומרת? אנחנו צדיקים, בנינו מזבח. גם לא מבין למה הם עניים. הרי בנינו מזבח, אנחנו עושים את רצון השם, מקריבים קורבנות. התוצאה האוטומטית צריכה להיות הצלחה כלכלית. וזה לא קורה. וזהו מה שאומר להם, רבותיי, מה? קדושה נוגעת במה שהוא נהיה קדוש? לא, אין אוטומטיות. קדושה. ואז הוא שואל אתם את השאלה השנייה, אני מדלג לכאן, וכנגד השאלה השנית אמר, וכן כל מעשה ידי ואשר יקריבו שם תמהו. רוצה לומר, וכן אמר מכוח השאלה השנייה ותשובתה, שמעשה ידיהם של אלו המביאים קורבנות, ואשר יקריבו שם על אותו המזבח, לא די שאינו בשר קודש ולא יקדש ולא יברך את התבואות, אלא בהפך, שתמהו, מפני שאותו שנגע בהם, הוא מביא אות, הוא תמי נפש, וקרא אותם תמי נפש לפי שהיו מתחייבים בנפשם, בבנותם את ביתם והתעצלם בבניין בית השם. אומר אברבנאל, עם ישראל הם תמאי נפש, לא במובן ההלכתי של תטבול במקווה ויזו עליך אפר פרה אדומה ותתאר, הם תמאים בהתנהגותם. מה זה? הסתפקתם במזבח? יש מזבח הזה מספיק? לא רוצים בית מקדש? מה הצלנות הזאת? אז לא רק ש... קדושת המקדש לא תשפיע לטובה על התבואה, להפך, זה שיש מזבח ומסתפקים בו, זה יפגע בתבואה. תלכו לבנות את בית המקדש. אז אברבנאל, ואני חוזר רגע למצגת, אברבנאל רואה את זה לא כאמירה הלכתית. אם רש"י אומר, יש כאן מבחן הלכתי, מבחן הלכתי שמחדד את הצורך ללמוד הלכה, אברבנאל אומר לו, יש כאן משל, שמעביר ביקורת על תפיסה שגויה שהקרבת קורבנות תברך אוטומטית את צדותיהם, ותפיסה שגויה שהסתפקות במזבח ללא מקדש. וזה המבחן פה, וזו הביקורת על פי אברבנאל. המלבי מציע משהו אחר, אבל את המלבי נראה מיד, כי אני רוצה לראות את המשך דברי חגי, שהמלבי יוצא קישור מאוד חזק בין המשך דברי חגי, לבין הדברים האלו, והקישור שהוא יוצר, הוא הרעיון שהוא מביא כאן. מה קורה בפסוקים הבאים? הפסוקים הבאים הם פסוקים מאוד קשים מבחינה תחבירית. המילים לא קשות, אין כאן מילים קשות, אבל הניסיון להבין מה הוא אומר כאן הוא קשה. אז אני עימדתי את הפסוקים, ואתם בטח שמים לב שהביטוי לשים לב מופיע כאן שלוש פעמים ככותרות. הפרעתי אותו משאר הדברים. באדום. בואו נקרא רגע את דבריו, ונזכור שאנחנו צריכים לחזור להבין הסבר שלישי על המבחן של הכהנים. דעתו של המלבים, שאני לא יודע. פסוק ט"ו, ואתה. שימו נא לבבכם, מן היום הזה ומעלה, מטרם שום אבן על אבן בהתחל השם. אתם עוד לא שמתם אבן על אבן בהיכל השם, אתם מרכזים חומרים, עובדים, מתקדמים, פועלים וכו' וכו'. אתם בסדר גמור, אבל היום הזה עוד לא שמתם אבן על אבן בהיכל השם. מיותם בא אל ערימת 20 והייתה 10. בא אל היקב לחשוף 50 פורה והייתה 20. הוא אומר, מיותם היום, מה מתרחש היום? כשאתם באים לערימת התבואה שלכם בשדה, ומצפים שיהיו שם 20, כמות של 20, 20 קילו, 20 ליטר, 20 קו, קור, כל מידה שהיא, אבל יש רק 10. אתם באים אל היקב, ומצפים שביקב יהיה 50 פורה, הכמות של היין, והייתה 20. איזו אכזבה חקלאית כלכלית יש לכם. זה המצב היום, מטרם שום אבן אל אבן בהיכל השם. היקטי אתכם, המשך לקרוא את דבריו, היקטי אתכם בשידפון, ובירקון, ובברד,
את כל מעשה ידיכם, ואין אתכם אליי נאום השם. אתם לא הצטרפתם אליי, לא באתם אליי לשמוע דברים נאום השם. ושהוא אומר, שימו נא לבבכם, מן היום הזה ומעלה, מיום 24 לתשיעי, למן היום אשר יוסד היכל השם, אנחנו עומדים לייסד, להניח את היסודות להיכל השם, בואו תראו מה קורה מהיום הזה והלאה. שימו לבבכם, העוד הזרע במגורה, הם עדיין יש זרע במחסנים, ועד הגפן, והתאנה, והרימון, ועץ הזית לא נסע. אין לנו גפן, תאנה ורימון, ועץ הזית לא נסע את פירותיו. מן היום הזה, אברך. מבטיח להם הנביא, שמהיום הזה, היום של הנחת אבן על אבן בהיכל השם, מן היום הזה אני אברך. אם תסתכלו על הפסוקים האלו, חמשת הפסוקים, תתווה ודיוטט בתנ"ך, ותסתכלו עליהם כאן, הם נראים אחרת לגמרי. בתנ"ך לא ברור מה הרצף, מה האמירה, מה לשים לב, אבל כשחושבים על נבואה כשירה, ובונים אותה בתור שירה, ושמים לב שחגי חוזר שוב ושוב על דברים שלוש פעמים. הוא נוטה לשלשות. ראינו לפני כן את ה... וכן העם הזה, וכן הגוי הזה לפניי, וכן כל מעשה ידיהם. ראינו מוקדם יותר, ואני לא מראה את זה כרגע, את חזק זובבל, וחזק ישוע הכהן הגדול, וחזק עם הארץ. ראינו, ויער השם את רוח זובבל, ואת רוח יהושע, ואת רוח העם. המון המון שלשות. שמים לב שיש שלשות, ופה יש שלוש סימונה לבבכם. אז צריך לחלק את זה לשלוש אמירות. ובשלושתם יש לנו מין היום הזה ומעלה. יש כאן אמירה מאוד ברורה. מה היה מטרם שום אבן על אבן בהיכל השם? ומה הולך להיות מהיום הזה ומעלה, כי אתם הולכים לשים אבן על אבן בהיכל השם. וחגי פה בא ומחדד את המהפכה הכלכלית שהולכת להיות בעם ישראל בעקבות בניית בית המקדש. בא המלבין ואומר, הנבואה הזו שפונה אל העתיד מחוברת אל הנבואה הקודמת של מבחן הכהנים. ואומר המלבין, יש כאן משל שיש בו עברת ביקורת. על מי הביקורת? הביקורת היא, ואני מצטט פה משפט מדבריו, גם מיד נראה את דבריו באתר על התורה, הביקורת היא לא על הכהנים שלא יודעים את ההלכות כדברי רש"י, ולא כדברי אברבנאל על כל העם שמתרשלים בבניין הבית, אלא על כל העם מסיבה אחרת. אומר המלבין, כי בניין האבנים בלא הלב לא יהיה בו קדושה. שהקדושה לא תדבק בפעולות חיצונות, שהן כנוגע אל הדבר בחוץ. כשלוקחים את כנף הבגד שיש בו בשר קודש, ונוגעים בו באופן חיצוני אל משהו, הקדושה לא עוברת. הדרך שבה הקדושה עוברת זה דרך הלב. זה דרך המפגש הפנימי, הרוחני עם הדבר. ואומר המלבין, החזרה המשולשת על, שימו נא לבבכם, שימו נא לבבכם, שימו לבבכם, זה לא רק בתרגום לאנגלית, pay attention, שימו לב, הקשיבו. שימו לב זה כפשוטו, לא כביטוי מושאל, לשים את הלב במובן של להפנות את התייחסותנו, אלא שימו לב זה לשים את הרגש ואת הנשמה שהתחברו אל הקדושה. ובעצם המלבין בא ואומר, העם בונה, כל הכבוד להם. שמעו את הנבואות ונכנסו לתהליך של בנייה. זה מצוין. אבל חסר התבלין. התבלין של הלב לא נוכח בבנייה הזו. אם התבלין של הלב לא נוכח, איך קדושה תעבור? קדושה לא עוברת דרך מבנה שנקרא בית מקדש. קדושה עוברת דרך מבנה שהוא בית מקדש, והם מגיע אליו
ומחובר אל הקודש בליבו. וזה מה שחסר. ולכן, שימו לבבכם לזה. אני רוצה לראות את המלבים באופן קצת יותר מלא, לא כל דבריו, אבל נחזור רגע אל אתר על התורה. ושוב תראו איזה יופי הדפדוף כאן, אני חייב לומר, אני כל כך מתלהב מהלימוד באתר הזה, הנה, מלבים באור העניין. אני זוכר את הימים שהייתי יושב בבית עם ערימת ספרים סביבי, מקראות גדולות, שני מקראות גדולות, ונציב, ומלבים, ורדת סופמן, וכו', וכמה ספרים שאין לי בבית שאין לי צריך להשיג, יותר מ-30 פרשנים על 5 חומשי תורה, פחות על נביאים, פשוט יש פחות פרשנים, ורק אוסיף ואומר גם, באתר הזה של על התורה יש פרשנים שאי אפשר למצוא בשום מקום אחר, לא בדפוס ולא, ולא באתרים אחרים. לא ניכנס לפרטים, אבל פה ושם יש פרשנים שאין דרך להגיע אליהם. מי שבנה את האתר הזה, הרב דוקטור הילל נובצקי, אדם מאוד מיוחד שבאמת יצר פה דבר מדהים להגדיל תורה ולהדירה. בואו נראה את המלבים. כותב כאן המלבים. פסוק י' א', שאל נא את הכהנים תורה. ציווה לשאול להם שאלה תורית. מה זאת אומרת שאלה תורית? שאלה תורנית. מה, שאלה תורית, שעל פי זה יברר להם, שעוד לא התארו והתקדשו למדי, עד שיחול עליהם העניין האלוקי הגדול, המקווה, שיחול בבית ובאומה באחרית הימים. אבל זו שאלה תורית, הלכתית, אבל השאלה הזאת תחדד אצלם את ההבנה שיש עוד תארה והתקדשות נחוצים, לא תארה והתקדשות הלכתיים, אלא רוחניים, פנימיים. וכאן הוא נכנס ומפרט את העניין, אני קצת מדלג על דבריו, לפסוק י' ד'. וירח אגי ויומר, לפי השאלה והתשובה הזאת, אמר להם תוכחת מוסר ב3 פנים. אני שוב מדלג קצת בגלל עריכות דבריו וקוצר זמננו, והוא אומר כאן, ואשר יקריבו שם, הנה רגע, עוד לפני זה, כאן. כמו שבמשל הזה, אם ייגע חול בקודש, לא יקדש כמו, רק אם יבלע בבשרו ויכנס בקודש אל תוכו, לא אם נגע מבחוץ. וכן הקדושה, לא תתדבק אל האדם, רק אם תבלע בו ותיכנס אל תוכו, רוצה לומר אם יתפסנה בליבו ובנפשו הפנימית, לא אם תיגע בו מבחוץ. שהגוף החיצוני אין לו קרובה אל הקדושה, שהוא עניין נפשי, אבל הטומאה תדבק גם אם תיגע מבחוץ על הגוף, כי יש לה שייכות אל הגבייה. טומאה יכולה לטמא גם חיצונית. קדושה משפיעה רק מבפנים. וכן כל מעשה ידיהם, באשר אינם עושים רק בידיים החיצוניים, ואינו מעשה לבבם ונפשם, ולכן תמאו, ידבקו בטומאה לא בקדושה. אם נחזור כאן לפסוק י' ד', מה זה כן העם הזה, וכן הגוי הזה לפני אינו משם, וכן כל מעשה ידיהם ואשר הקריבו שם תמאו. מה המשמעות? מעשה ידיהם, כל עוד זה רק מעשה ידיים, בלי תשומת הלב, אז זה תמא. ברגע שיהיה לב, זה יהיה מושלם, זה יהיה קדוש. ממשיך המלבים ואומר, ואשר קריבו שם תמאו, אחר שאין מקריבים לפני השם בקדושה, שיהיה קורבן נפשי בכוונה הראויה, רק יקריבו שם, שמילת שם מציין המקום הרחוק הגשמי, שיקריבו על האבנים קורבן גשמי, בהמי, ממילא תמאו, כי הטומאה של גביעתם ואדמתם תדבק בקורבנם. ובזה הראה להם כי עדן, כמו עדן זה עדיין, לא התקדשו להידבק אל הקדושה, ולבנות מקדש ומזבח רוחני בלב ונפש, אשר עליו יעלו את נפשם עולה להשם. ואתה שימו נא לבבכם, ופה הוא מסביר באמת שמטרת הלב, היא הדבר הנדרש והנחוץ כאן, ואני חותם את דבריו פה, כי בניין האבנים בלא הלב, לא יהיה בו קדושה. שהקדושה לא תדבק בפעולות חיצוניות, שם כנוגע לדבר בחוץ, כנאמר לאב. נחזור למצגת שבה ציטטתי את המשפט הזה של המלבים, המשפט האחרון שלו, ובעצם עושה לנו דבר מאוד מעניין. כשאנחנו מסתכלים על מבחן הכהנים,
ואני חוזר רגע כאן לשני הפרשים הקודמים שראים. יש כאן מבחן שכל הפרשנים עושים מפענח אותו. רש"י הולך על פי הגמרא בכיוון של פרשנות הלכתית, ומסביר מה המטרה הלכתית של השאלה, בונים פה בית שני, צריך לדעת את ההלכה, בואו נבדוק האם הכהנים שולטים בהלכות קדושה וטומאה וטהרה, ואם הם לא שולטים, אז קדימה לעבודה, תשבו ללמוד. וזו הביקורת. אברבנאל והמלבי מבינים שזה משל. והמשל, על פי אברבנאל, היה בנוגע לתפיסה שגויה שהקרבת הקורבנות מברכת את שדותיהם, וההסתפקות במזבח ללא מקדש. המלבים, כפי שראינו, בא ומציע לראות זה בהקשר רחב יותר של הפרק, של לשימו לבבכם שזה מה שחסר להם. ברגע שישימו את לבבם ולא רק את מעשה גדיהם, מן היום הזה אברך. זו הנבואה הראשונה של חגי בכ"ד בכסלו. מה המשמעות 24 לתשיעי? כ"ד בכסלו ערב חנוכה. אני אומר את זה במילה אחת. אני אמליץ על שיעור של מאמר של הרב יואל בן נון, זה לא מאמר, זה כמעט ספר המאמר הזה, עשרות עמודים, נקרא יום ייסוד היכל השם. אפשר למצוא את זה גם באינטרנט, נכתב בכתב העת מגדים. יום ייסוד היכל השם, שם הרב יואל בן נון מנתח את ספרי חגי וזכריה, חלק גם מהלימוד שלנו מבוסס על דבריו, והרב יואל בן נון מדבר על, על כך שבעצם התאריך הזה של כ"ה בכסלו, אנחנו עכשיו בערב כ"ה בכסלו, כ"ד בכסלו הנבואה הזאת, זה מטרם שום אבן על אבן בהיכל השם. הנבואה הזו היא נבואה שמקדימה ביום את הנחת אבן הפינה, לפי הרב יואל בן נון. זה יום שהיה מקובל מקדמת דנא כיום של חג הזית. הוא מביא כמה וכמה דברי חז"ל שמראים שזה יום שהיה מקובל גם אצל אומות העולם, כיום של חג של זית, ואפילו מקובל כחג אלילי. וטענתו היא שהחשמונאים כיוונו דווקא ליום הזה, בעקבות חגי ובעקבות המקובל בעולם, כדי להראות את קדושת היום, את ההודעה להשם ביום הזה. אמרתי פה בשני משפטים, תמצית של מאמר ארוך, מקיף, שעוד יתייחס אליו גם קצת בשבוע הבא. אבל זה דבר שבאמת שווה להתייחס אליו, ולראות אותו יותר לעומק. אני רוצה לתת ארבעת הפסוקים האחרונים של ספר חגי, ובזה לחתום את הלימוד שלנו להיום. ארבעת הפסוקים האחרונים של חגי זו נבואה נוספת באותו תאריך. והיה דבר השם שנית אל חגי ב-24 לחודש לאמור. זה שנית באותו יום. אמור אל זרובבל פחת יהודה לאמור. עכשיו הפנייה היא אל זרובבל. אם נשימו לב מקודם, האמירה הייתה לאמור. לאמור למי? באופן כללי. לא למישהו מסוים. לכל העם, צורבל, המנהיג המדיני, יהושע המנהיג הרוחני, העם כולו, כרגע זה מכוון אל זרובבל. אני מרעיש את השמיים ואת הארץ, והבכתי כיסא ממלכות, והשמתי חוזק ממלכות הגויים, והפכתי מרכבה ורוכביה, וירדו סוסים, סוסים ורוכביהם, איש בחרב אחיו. הקדוש ברוך הוא מתאר פה איזה מלחמת עולם, הפכתי כיסא ממלכות, שמתי חוזק ממלכות הגויים. השם ירעיש את השמיים ואת הארץ, מלחמת עולם שתהיה, ומה התוצאה? ביום ההוא נאום השם צבאות, יקחך זרובבל בן שאלתיאל עבדי נאום השם, ושמתיך כוחותם כי בך בחרתי נאום השם צבאות. שוב שלישייה של אמירות כאן בפסוק כף ג' נאום השם צבאות, נאום השם, נאום השם צבאות. יקחך זרובבל ושמתיך כחותם. מה זאת אומרת? חותם הוא טבעת המלוכה, חותם המלך. הקדוש ברוך הוא אומר לזרובבל, תדע, אתה יכול להיות מלך. לא רק פך תחת השלטון הפרסי, יכולה לחזור עצמאות לישראל, בארץ ישראל. שזו אחת השאיפות הגדולות פה של עם ישראל. סליחה רגע. זו אחת השאיפות הגדולות שלהם, לחזור לעצמאות מדינית, וזה עוד לא קורה. וכאן יש הבטחה לעצמאות מדינית. וההבטחה הזו מתחברת אל הרעשה אחרת. הביטוי אני מרעיש הופיע פעמיים בפרק ב' של חגי. בצד שמאל רואים את הפסוקים שראינו בזה הרגע, ההצלחה המדינית, אני מרעיש את השמיים ואת הארץ ושמתיך כחותם,
בצד ימין, פסוקים שראינו בשבוע שעבר, כה אמר השם צבאות עוד אחת מעטי, ואני מרעיש את השמיים ואת הארץ ואת החרבה, ממש אותו ניסוח, אבל התוצאה אחרת לגמרי. וירשתי את כל הגויים, ובאו חמדת כל הגויים, ומילאתי את הבית הזה כבוד, אמר השם צבאות. בשני המקומות השם מרעיש, ויש תוצאה כלפי הגויים. אבל מה התוצאה כלפי הגויים? בתחילת הפרק, הגויים יביאו את כספם וזהבם בבית המקדש, ובצד שמאל, בסוף הפרק, הממלכות הגויים יקרסו, ועם ישראל יצבור תאוצה ועוצמה מדינית. בעצם, שני הצדדים פה, אלה שני צדדים שמלווים את חגי וזכריה לכל אורך הדרך. חגי וזכריה, שניהם מדברים כל הזמן על התקדמות רוחנית והתקדמות מדינית. בעזרת השם בשבוע הבא נראה את זה בנבואה מדהימה של חגי, זכריה בהקשר הזה. וגם פה אנחנו רואים בתוך חגי עצמו, הרעשת הגויים, מהפכה העולמית שהקדוש ברוך הוא הולך לעשות, יש לה שתי תוצאות. אחת, יקרת הגויים בקדוש ברוך הוא, הם יבואו ויביאו כסף למקדש. השנייה, אם הגויים יחלשו, עם ישראל יתעצם. היא יכולה להיות כאן מעצמה. הפרשנים השונים שואלים את עצמם, רגע, מתי זה קרה? בימי זכור בבל זה לא קרה. למרות שאבן עזרא אומר, אולי היו דברים שאנחנו לא יודעים אותם, ושלא מופיעים בספרי ההיסטוריה, כך כותב אבן עזרא. אבל יש פרשנים שאומרים שבכוונה פה היא לבית חשמונאי. החשמונאים הצליחו להשתחרר מעולם של היוונים, ולהקים לכמה וכמה שנים ממלכה יהודית עצמאית. אז המצב הזה, השאיפה הזו, לשילוב של הצלחה מדינית עם הצלחה רוחנית, זה היעד, גם של חגי וגם של זכריה. אני שואל את עצמי לא פעם, אני ככה זורק איזו שאלה מכיוון אחר לגמרי, למה חרדים לומדים פחות תנ"ך? ואני חושב שאחת הסיבות בעומק של העניין, לא המפורשות היא, שהתנ"ך יותר מדי ציוני דתי. התנ"ך יותר מדי לאומי. התנ"ך רואה את המשמעות של ממלכה מדינית ובית מקדש ביחד, כיעד מאוד מאוד ברור, שאי אפשר להפריד בין השניים. באיזשהו מקום, גם דוד המלך, זה בדיוק העניין הזה, שהמנהיג המדיני שהקים את המדינה היהודית הגדולה אי פעם, דוד המלך, רוצה לבנות את המקדש, מסיבות שונות הוא לא יכול, זה נדחה לימי שלמה בנו, אבל ההבנה היא שהצלחה רוחנית והצלחה מדינית צריכות ללכת יחד. זה היעד. אז הכיוון הזה שחגי מוביל, ושאני כבר מקדים ואומר בשבוע בנראה בזכריה עוד יותר, זה גם במידה רבה הייתה יהודה לקודשו ישראל ממשלותיו. כבר בצאת ישראל ממצרים, אנחנו עובדים שבוע לפני פסח, אז היו שני דברים. היה אמרה, ואינו עושה דין מסתובב לאחור, עמדו חלאים כבר תנצון, ואנחנו אומרים שמה, בתוך כל הניסים הייתה יהודה לקודשו, עם ישראל היה קודשו של השם, יחס של קדושה, וישראל ממשלותיו, ממשלותיו לשון ממשלה, מלכות מדינית. אז אני חושב שהחשיבה הזאת היא מה שמובילה גם את פסח, זה מה שמוביל את דוד המלך, זה מה שמוביל את חגי וזכריה פה, בזה אנחנו בעצם חתמנו את נבואות חגי, שני הפרקים של חגי, למדנו חלק שבוע שעבר וחלק היום, למדנו את תחילתו של זכריה, רק את הפסוקים הראשונים, בעזרת השם בשבוע הבא נראה עוד מנבואות זכריה, לא שבוע הבא, סליחה, שבוע אחרי החגים, אלא אם כן לא יודע, שבוע הבא יש, שבוע הבא, כן, שבוע הבא יש עוד שיעור כמובן, שבוע הבא אנחנו עוד נראה קצת לפני פסח את המשך נבואות זכריה, ובינתיים נאחל לכם בהצלחה רבה בבידוד, בריאות רבה לכם, לכל עם ישראל ולכל העולם כולו, שכולם יזכו בבריאות. שבוע טוב, שבוע טוב, שבוע טוב, תודה.